מייסה ושוע זועבי, זוג צעיר, מצליח ומשכיל, הורים לדנה, תינוקת בת שנה מהכפר סולם, ביקשו לרשום אותה לפעוטון יוקרתי במושב מרחביה הסמוך לכפר. הם פנו לגננת וזו הסכימה מיד לקבל את הילדה בזרועות פתוחות. רצינו דווקא שתיכנס לגן שבו דוברי השפה העברית, גם כדי שתלמד את השפה וגם לקבל את האחר, להכיר את האחר. בני הזוג שילמו מיד את כל התשלומים והביאו למחרת את דנה ליום הסתגלות כפי שביקשה הגננת. אני מקבלת טלפון בשעה 7 בערב מהגננת, מייסה יש בעיה, בואי דחוף אליי. אני נפגשת איתה בבית שלה והיא מספרת לי ששישה זוגות של הורים התנגדו לשבותה של דנה בגן מאחר והיא ערבייה. הם שבו הביתה המומים ומושפלים, אך החליטו לא לוותר. הם ביקשו מהגננת להעביר מכתב נרגש להורים, אך גילו שהגננת לא הפיצה אותו. הם הבינו שהיא מתחמקת ונסעו לשם הבוקר. הם רצו להסתכל בעיניים של ההורים, שלא רוצים את התינוקת שלהם בגן. בוקר טוב. את שמעת על הסיפור הזה שתינוקת ערבייה לא רצו אותה פה? יכולה רק להקדיש לנו שנייה מזמנה? עם הילדה, עשיתי לסיים. לא? בבקשה. אתה מכיר את הסיפור הזה שלא רצו את הערבייה בגן? לא. את מכירה את הסיפור, כן או לא? אתה מטריד אותי, אני אפנה למשטרה. אני לא יודע מה אתה מדבר. אז בבקשה, תקרא. זה נושא שאני רוצה לעדכן אותך בו. תתרחקו. אתה רוצה לשמוע את הסיפור? אנשים לא מספיק אמיצים אפילו לבוא ולהגיד לנו את זה בעיניים, שאנחנו לא רוצים לראות אתכם פה לידינו. יש לך בעיה שתהיה תינוקת ערבייה בגן הזה? לא רוצה את הילדה שלך בגן, בסדר? למה? לא רוצה, לא בא לי. אבל תנמקי, למה את לא רוצה? לא, אני לא חייבת לך כלום. אין לי יותר כואב מזה, אני פשוט אפילו, אני פשוט נחנקת, אין לי מה להשיב. אני בחלומות הרעים שלי לא יכולתי לדמיין שמישהו בפנים שלי יגיד לי אני לא רוצה אותך כי את ערבייה. מייסה ושוע לא יכלו לשאת יותר את העלבון והחליטו להרים ידיים. הם עזבו את המקום ושבו לכפר שנמצא רק קילומטרים ספורים מהגן היוקרתי. איך אני אספר באמת לדנה כשהיא תהיה בת 10 או 20, דנה, אני רוצה שתדעי שאת קיבלת מתנת יום הולדת ממש נפלאה מהשכנים שלך. הם זרקו אותך מהגן, הם דחו אותך. וכי את נולדת לאמא ערבייה, זה הכל. זה פה החטא שלך, פה האשם שלך, את ערבייה. בעלי הגן מסרו בתגובה כי הם קיבלו את התינוקת לגן כמו כל ילד רגיל. לדבריהם ההתנגדות של ההורים היא שהכריעה. אם 6 ילדים היו עוזבים את הגן, הדבר היה גורם פיטורי עובדים ונזק כלכלי, אמרו בעלי הגן. מילה על מזג האוויר, מה שצפוי לנו בהמשך